יש לכם חובות בישראל, יש לכם צו עיכוב יציאה מהארץ. נעים מאוד, אני עורכת הדין שמרית מאור. אני רוצה לתת לכם היום הצצה לכמה הסדרים שנעשו בחודש דצמבר 2025 במשרד שלנו ללקוחותינו שמתגוררים בחו"ל. אז בואו נתחיל מהסדר ראשון לפרימיום אקספרס, חוב של הלקוח שלנו שעמד על סך של 92,000 שקלים ונסגר ב-15,000 שקלים בלבד. יש לנו פה עוד הסדר עבור לקוח משרדנו לחברת אלבר עבור השכרת רכב, חוב שעמד על 75,000 שקלים ונסגר ב-15,000 שקלים בלבד. עוד שני הסדרים אחרונים שאני רוצה לשתף איתכם היום. מדובר בשני הלקוחות שלנו, אלו אנשים שמתגוררים בארצות הברית. חוב אחד לבנק הפועלים, חוב שעמד על סך של 790,000 שקלים. תקשיבו טוב, החוב הזה נסגר ב-40,000 שקלים בלבד. הסדר אחד אחרון שאני חייבת לשתף איתכם היום, מדובר בלקוח משרדנו המתגורר בארצות הברית מעל לעשור. הלקוח הזה הותיר חוב לבנק לאומי בסך של 470,000 שקלים. סגרנו את התיק שלו בסך של 8,000 שקלים בלבד. אז כן, אם יש לכם חובות גבוהים, נמוכים, אנחנו כאן כדי לעזור לכם, כדי שגם אתם תוכלו לצאת לדרך חדשה, להיפטר מצווי עיכוב יציאה מהארץ, שתוכלו לחדש את הפספורט. השאירו לנו פנייה ואנחנו נחזור אליכם בהקדם האפשרי.